יש עכשיו טרנד של אנשים לדרוך על יאיר לפיד. ואני שואל, מי אתם שתדרכו על יאיר לפיד? זה שהבן אדם שם בשיער ג'ל במקום מוס, זה לא סיבה לדרוך עליו. הבן אדם נתן את החיים שלו לטלוויזיה, היה פרזנטור של בנק הפועלים, עשה להם מיליארדים. אתה פעם עשית מיליארדים? אתה היית חודש לא גומר. אז מי אתה שתדרוך על יאיר לפיד? זה שאנשים מספרים לך שהוא מחזיק וילה ברמת אביב, פלוס דירה, פלוס ג'קוזי, פלוס ג'יפ, פלוס חניה כפולה, זה לא אומר שזה נכון. אפילו שזה נכון. אתה יש לך וילה? אתה אפילו דירה אין לך. אז מי אתה שתדרוך על יאיר לפיד? הבן אדם היה שר אוצר מולטי טלנט, חגורה שחורה באגרוף תאילנדי, בוקס אחד גם מוריד לך את ההכנסה, גם מעלה לך את יוקר המחיה. אתה היית מולטי טלנט? אז מי אתה שתדרוך על יאיר לפיד? מי הבטיח להוריד את מחירי הדיור? הוא. מי העלה את מחירי הדיור? הוא. מי משלם על זה?